ש"ס קיבלו את משרד הפנים וחפלות יתחילו. אם המצב ימשיך ככה, ומישהו לא יעצור את זה, יום אחד הם יקבלו את משרד הביטחון. ואז יכול להיווצר מצב כזה. עמדה חופשית. שימו לב. בעקבות הקמת הקואליציה החדשה ובמסגרת ליקוק התחת למפלגות הדתיות, חלו כמה שינויים בפקודות מטכ"ל. אני עומד לקרוא לכם את הוראות הקבע החדשות כפי שקיבלתי אותן הבוקר מגור. לא ממוטה, מהרבי. א', חיילי צה"ל חייבים ללכת עם כיסוי ראש, מדי א' כיפה, מדי קרב במקום קסדה שטריימל. ב', כל חייל שיוצא או נכנס לבסיס חייב לנשק את המזוזה שתותקן בבודקה של הש"ג. ג', במקום הופעות אומנים יצפו חיילי צה"ל מדי ערב בפסוקו של יום. ד', בכל טנק יהיו מעכשיו במקום 4 חיילים 10 בשביל מניין. ה', בשבתות הג'ובניקים נשארים להתפלל בבסיס, הפייטרים יוצאים לכביש רמות לזרוק אבנים. ו', מעכשיו אסור להגיד מילים גסות בצה"ל. ח', ראשי תיבות חדשים נכנסים לתקן: מ' כ' משגיח כשרות, מ' מתקין מזוזות, מ' צדיק משגיח צניעות, מג"ד מוהל גדודי. לסיום יש לי הודעה טובה, וקרוב ייפתח בצה"ל קורס מיוחד להדלקת נרות שבת ל3 הזונות שעדיין משרתות בצבא. יש לכם 30 שניות להניח תפילין. נוע!